2. אמא לא תבקש ממנה להיות ילדה טובה כדי לרצות אחרים. כל פעם שאת מתגמלת את הבת שלך על זה שהיא נוחה, שקטה, לא עושה בעיות, את בעצם מלמדת אותה לוותר על עצמה כדי להתקבל. אז במקום להגיד, אל תעשי סצנות, תתנהגי יפה, תגידי לה ככה. תגידי לי מה את מרגישה. גם אם זה לא נעים, אני פה בשבילך. בת שמרגישה שמותר להיות אמיתית, תהיה גם קשובה לאחרים בלי לוותר על עצמה. 3. אמא לא תערער על הרגשות של הבת, גם כשקשה לך להבין אותם. אם בת שלך בוכה על משהו שנראה לך קטנוני או דרמה, זה בדיוק הרגע להיות האמא האמיצה. אז במקום, נו באמת, על זה את בוכה? תגידי לה ככה, זה מרגיש לך ממש גדול עכשיו, אני איתך. הכרה ברגש זה בעצם מפתח לביסות רגשי ולחוסן נפשי.